יש לכולם, והיום אני הולכת להראות לכם מתנות ומולדת. בואו נתחיל עם הראשונה, סליים גליטר. אומייגאד, יש פה איך להסביר, זה ממש מטורף, ויש פה גם את כל החומרים, גביע קלקר, את החומר שמשתמשים, שזה בעצם הקרם, ויש פה גם סוכריות. נעבור למתנה הבאה. המתנה הבאה זה צמידים. אני יכולה על צמידים, אז בואו נראה מה יש פה. אומייגאד, יש פה ממש תחרותים, ואת החוקים. זה נחשב אבל נעבור למתנה הבאה. המתנה הבאה והאחרונה שלנו תהיה מלכת צביעה. או שלא אחרונה, לא. או שכן, לא יודעת. אנחנו בעצם נצטרך סוג של... הצלחתי. תושי הקסם. יש פה מלא דפים כאלה עם ציורים, אני לא יודעת אם אתם תראו, אבל זה ממש מצויר פה, ואפשר להוציא מדבקות, ונעבור למתנה הבאה. רגע. אומייגאד, יהיה לי קשה עכשיו להכניס את זה. הצלחתי. המתנה הבאה שלנו. ציפורניים מיפן. אתם לא מבינים כבר כמה שבועות אני מחפשת את הדבר הנדיר הזה. ציפורניים. יש לי כאן לבבות, דובדבנים ופרחים שזה בעיניי יפה. והגיעו לי גם מדבקות. נעבור למתנה האחרונה. ערכת צמידים שהכינו לי. זה שאני לא אוהבת צמידים. מי חמודה ונהדרת, שיהיה לך המון מזל טוב, ושתצרי צמידים ושרשראות אני לא יודעת איך אומרים את זה. את נפלח. איך אומרים את זה? את נפלאך. נפלאך. אוהבים, דן, יאלי, מיקה, גבע ואיתו. עכשיו אני לא אספיק להראות לכם. ביי.